אני ממש אצטערת. זה ממש מוזר לי. זה היה ביום הולדת. שלום. ומיכל, מה טוב? אוקיי, אני חייב לדבר איתך על זה. מי הולך לנצח? אני כאן עם אדידס ואנחנו בתל אביב, יש לי היום יום סידורים. בואו איתנו, אתם כבר איתנו. טוב, אז התחנה הראשונה שלנו להיום זה צילומים למותג של טל, שהיא גם מצטלמת, שקוראים לו מלאיה. אם אתם זוכרים, כבר צילמתי לכם ולוג מהיום צילומים הקודם, שזה היה בקיץ, עכשיו זה קולקציית חורף, אז זה לחורף. אז אני אעשה לכם כזה סיור של הסטודיו כאן. זה עשה צילום, הבנות מצטלמות על הרקע הלבן הזה. וכמו שאתם רואים, יש כאן תאורה. אדידס שלנו עושה שיער כמו פעם קודמת. כאן זה כל הבגדים שהולכים להצטלם, והדבר הענק הזה זה תלבשה. ככה זה נראה מבפנים, ויש כאן גם מראה. כאן יש את הלוז של היום צילום, רשום את השם של הדוגמנית, מה היא צריכה ללבוש. אני עכשיו מגייצת את הבגדים החדשים. מה זה יפה? זה שווה לי את הלב. אז אדידס, אדידס עכשיו הולכת לעשות לי שיער. מלא מכם רשמתם לי, מה, איך אדי תעשה לך צמות? יש לך שיער ממש קצר. היא עדיין יכולה לעשות לי דברים בשיער, גם צמות. איזה יפה, הלוק. איזה יפה, מהמם, לגמרי. תעשי לי מה שבא לך. יש לך יום הולדת בערב, נכון? נכון, היום בערב אני הולכת ליום הולדת. אני לא מצטלמת היום, אני סתם באתי לעזור. אבל גם לי אדידס, אדידס, אני זהו, נדבקתי עם הכינוי הזה. אדידס גם אותי מפנקת. אני ממש אוהבת שמשחקים לי בשיער, כאילו שעושים לי תסרוקות וזה. טלוש! כן, אני מתרגשת? או מיי גאד, יואו, זה מושלם. היא עשתה לי שתי צמות קטנות צמודות. רוצה לשים תכשיטים? כן. והיא בחרה לי את המיקי מאוס, שזה סופר חמוד. טוב. לא התייחסתי אליה בכלל. לא, היית מאוד עסוקה. אני ממש אצטערת. היא הייתה ממש לחוצה, אז אמרתי לא נפריע לה. מה זה התקף לב? כן, ראיתי. אז אני עכשיו הולכת. בהצלחה. ובהצלחה לך. יהיה מהמם, אני אציא לכם קישור לאתר. ויאללה, אני מחכה שזה יצא כבר, כי הבגדים מהממים ברמות. אתם מהממים? טוב, אני עכשיו ממשיכה בדרכי בתל אביב. אגב, ככה הסיכות של המיקי מאוס נראות. עכשיו אני בדרך לסוכנות שלי, יש לי היום פגישה. זאת פגישה מאוד חשובה, אז אני קצת לחוצה, קצת מתרגשת. אגב, כמה פעמים יוצא לכם להיות בתל אביב? כאילו, אתם באים לכאן הרבה? ממש יצא לי משפט פתיחה. ווי! איזה קומה תזכירי לי? שלום לאורן! שלום לכולם, ברוכים הבאים למשרד שלי. תראו את הלוק המהמם שלה. האמת שהוא לא כזה מהמם היום. את תמיד מהממת. תודה רבה. וואי! הגעתי למשרדים, והנה הסוכנת שלי, אתי, שהכרתי לכם אותה, והיא בגילי, כמו שאמרתי לכם. אז עכשיו נעשה לנו את הפגישונת. נכון. היא תשמע אותי חופרת. היי חברים, כולם פה עובדים, יש פה סביבת עבודה, אז נעשה לה ASMR. סביבת עבודה. סביבת, אני מסתובב את זה, סביבת עבודה. אתם שמים לב שזה האיחוד. זה איחוד ש... איחוד, יו, לא, מי גוד. וואי, כמה זמן שלא היינו ככה. זה ממש מוזר לי. ממש. אני יכולה לעשות לך לאיזה מטורף שנייה. היי גאז. אומי גאז. אורן עובדת כאן. איפה ניקדה? בעבודה, טוב, אסור לנו לעשות.
אנשים שעובדים. אה, אפשר לעשות רעש? אוקיי, טוב. סליחה מכולם. כן, אף אחד לא שומע. כולם עם אוזניות. אנחנו בסוכנות. סתם. כן, גם אלרום בא. ואורן באמת עובדת כאן, אני לא צוחקת. אבל היא גם חלק מאיתנו, חלק מהחבו. חלק מהיולו גנג. תקשיבו, לא ראיתי את מיכל שנים. גם, וואי, אני גם לא ראיתי אותך ואותה, ומרגיש לי כאילו ראיתי אותם אתמול. זהו, כי אנחנו מדברים כל היום, ליטרלי. נכון. כאילו, ליטרלי כל היום. אנחנו מדברים כל שנייה, כולל כאילו בשירותים. גם כשהיא הייתה בגיאורגיה, בתוך כדי החתונה. עשיתי איתו שיחת וידאו בגיאורגיה. ממש, נכון. כאילו. כן, זה ממש מוזר. אפשר להפריד בין אנחנו כאילו, מה אני אגיד לכם? אנחנו כמו... ניקיטה מקנה. יש פה אותו, איזה חמוד. קוראים לו צחי ושוש. זה ניקיטה, זה מיכל. היי בובה, אני רוצה להתחיל איתך. אוקיי, אני קשה להשגה אבל. בובה, שמעת, מעכשיו אנחנו זוג. אוקיי. זה לא היה ככה. אלם. אלם, אלם, אלם. אורן ממש מרוכזת, אנחנו לא מפריעים לה בכלל, רק עושים לה מלא רעש. סתם לא, האמת שהיא מחייבת אותנו להישאר כאן. אני לא יודע מה איתכם, אני רוצה את הכסף שלי. איפה הכסף שלי? איפה הכסף? איפה הכסף? מישהו צריך לשלם פה שכר דירה? ברור, איך אני אאכיל את הברווזים שלי? תקשיבו, זה נראה כמו המשחקים האלה לטלפון, שאת פשוט לוקחת כאילו את המכוניות ואת צריכה להוציא את זה. ואז את מוציאה את זה מהחנייה. מהמגרש, כן, מהחנייה. כן, בדיוק. וזה כאילו כל כך קטן שכאילו אפשר לעשות את זה ככה. וואי, בול. יו, תראה את האיש הזה, איזה פיצה. אתם מכירים את המשחק הזה? וואי, זה משחק, מה זה ישן בפלאפון? איזה קומה אנחנו... אימא, איזה נוף. וואו, הנוף הכי יפה זאת אורן. וואו. גם אלרום, אימא, וואי. אומייגאד, יש שם מגרש של סקייטבורד, שם צילמנו את הקליפ של הטיקטוק שהוא הראשון שנמצא בערוץ שלי. מי שזוכר, לייק. איזה נוף יש לתל אביב, אימא ואבא. בוא נצלם טיקטוק. אני הנוף של תל אביב. וואה, look at this. עכשיו אני בדרך ליום הולדת. השעה עכשיו 6:07. אז אני באוטו עם מתנוש מהטיקטוק. אם אתם לא מכירים אותה מהטיקטוק או מהיוטיוב, יש לה ערוץ ביוטיוב, היא בדיוק פתחה לא מזמן, אני אשים לכם קישור. יש לה באמת תכנים מדהימים, והיא אימא ממש בגילי. בת כמה את היום? אתמול, 29. אוקיי, אז ממש קרובה לגיל שלי, אני עוד שנייה 27. כאילו היא כמה ימים לפניי, אני ביום שישי חוגגת יום הולדת, היא חגיגה ביום שני. אנחנו הולכים לחגוג לה יום הולדת. לחיה יום הולדת של מתן! מזל טוב! וברוש כאן! דנדוש! לחיים! אמן, אמן. יש כאן בלונים יפים שדנדי הביאה לה. הזמנו כאן מנות ראשונות, יש לנו כנפיים. כדורי צ'יקן, צ'יפס בטטה וחמוצים. כמה זמן לא נפגשנו, מתוקה. האיחוד. היום אני מתאחדת עם מלא אנשים שלא ראיתי מלא זמן. ממש. פשוט בר מאוד עסוקה. אני עסוקה? את זאת שכל היום בצילומים וכל היום זה ולא פה אי אפשר לראות אותה. אז שתינו עסוקות והנה מצאנו זמן לזכות מתן. זה הסושי שאני לקחתי. כל אחת האמת לקחה סושי אחר. מה אני אגיד? אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. סשה שמה שום בסושי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למתן. וואו! ים ים. היא בת 22, לא מאמינה. ימי. בת 15, לא? היא בת 15, מה יש לך? כן. לא נראית בכלל. די לקנא לי. לא לקנא לי. אוי, כולם מסתכלים עליי. בדד אלך גם תפילה אין לי. בדד בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. אנחנו ביום שאחרי, גם היום זה יום סידורים, אז אני מתחילה את היום בפאנל ביחד עם כל מיני אנשים חשובים. אני כזה מפחדת, אמרתי נשים ג'קט שנראה חשוב, סתם זה לא באמת משפיע. אני הולכת לדבר, אני מתארת לעצמי על יוטיוב ועל מה שאני עושה בחיים.
טוב, אני הגעתי לנתניה, ועובדה נחמדה, לפני כמה שנים ניקיטה גר בנתניה, במשך איזה שנה נראה לי, והייתי באה אליו כל הזמן, כאילו, לבקר אותו, ואני מכירה את העיר לא רע. ואם יש כאן נתניאתים בקהל, מה קורה? וואי, יש לי שאלה מעניינת. באיזו עיר הייתם רוצים לגור כשתגדלו? אוקיי, הגעתי למתנס, אני רואה שקישטו כאן. מה זה, אירוע חגיגי? מוכרים כבר סופגניות, אני בהלם. ועדיין לא חנוכה. שלום! של הילולה ולאוניד. נראה לי שאני כבר כאילו לא צריך לעלות סרטים ליוטיוב, כי אני מופיע בכל ולוג שלך. באמת שכן. והבנות אמרו לי את זה, אמרו לי את זה. מהבלוג שלי חייב לצאת. מרגישה שאני פוגשת אותם כל יום. אם אתם רואים את הבלוג, אז תגידו לי גם, את מהבלוג של מיכל מצור. אבל את לא. אבל אני בדרך כלל כן. את מהטיקטוק. מי שלא מכיר את שלי, תכירו. שלי של הילולה, ככה אני קוראת לה. אני קוראת לה מיכי. כולם קוראים לי ככה. לא, אז בוא נמצא. רגע, בוא נמצא איזה שם איזה. שרק את תגיד. כן. מיכלולה. יפה. ראית? ראית? בשנייה? ממש צמד חלולה ומחלולה. כן, מושלם. ברוכים הבאים. זה כנס השיווק והתקשורת. בוא נראה מה יש, אני רעבה. אוכל, קדימה אוכל. בורקס? וואה, כמה אנשים. בואו נשמע את החבר'ה שחיים את הפלטפורמה. למי יש פה טיקטוק? אוקיי. וואו. זה מיכל מצו. שהיא אחת מתחבות הרשת הגיעות בישראל, יש לה עלית סיוט מאות אלפי עוקבים. וגם היא, מה שנקרא, חיית טיקטוק לא קטנה. היי, אני מיכל מצוב, אני בת 27. התחלתי את הטיק טוק עוד כשזה היה מיוזיקלי. אני במקור בכלל יוטיוברית, פתחתי את הערוץ יוטיוב שלי כשהייתי בת 18, הייתי אז בכיתה י"ב, ואז גם אחרי זה התגייסתי לקרבי והמשכתי עם היוטיוב, ואז אחרי זה עשיתי תואר והמשכתי עם היוטיוב, ואחרי זה הבנתי שאני לא צריכה ללכת לעבוד כי אני פול טיים עושה את העבודה שאני אוהבת. זה ממש נהיה פרנסה ועבודה שאני נהנית בה, אז למה לא להמשיך איתה? וזהו, והיום אני כאילו יוטיוברית. זה פתח לי את הראש, תחשוב על דברים יותר מגוונים. סיימנו את הפאנל עכשיו. היה מאוד מאוד מרגש, היה מעניין. על היוטיוב, על האינסטגרם, חפרנו במוח. סיימנו את הפאנל, אנחנו עכשיו בדרך לפעילות אחרת ביחד עם סמסונג, אנחנו הולכים לקניון להצטלם כזה כל מיני טיקטוקים. אתה תמיד יפה. החברה שלי 10 מתוך 10, המתוקה שלי 10 מתוך 10. יש לי טלפון טוב. וואו, איזה פופולרי הוא. הלו! הגענו לקניון ואנחנו סופר רעבים. כן, אני הזמנתי נאגטס ואלרום גם הזמין אותי. אני לא אלרום. אמרתי אלרום? כן. אומי... אימא... אומי גאד. לא, זה לא היה בכוונה. אני רגילה. אל דברי איתי. יו, ליאון, ליאון. קיצר, הזמנו אותו דבר בערך, הוא גם הזמין מקדונלדס. וזהו, אז עכשיו נאכל. כן, הוא בריא, לעומתי. זה ה-OOTD שלי להיום, טנטנט. או, ואתה איזה סטייל, אימא. אומייגאד, יש כאן וואנזי של מיניון. רצינו גם קינוח. רק טעימה. אז לקחנו כאן כמה קינוחים חמדמדים ושתייה. תנו לי רק קצפת, אני רוצה להיות מוצפת. אוקיי. That was cringe. בוא נמציא פורמט, אני יודעת. איך יקראו לנו? מיכל ולאון הששת. אולי לאון ומיכל, כאן איתכם עכשיו סתם. לא. אין על יואב, אני לא יכולה לקחת לו את המקום. תגידו, אתם זוכרים את התקופה של נכנסים לארון? כאילו, מי... זה לא כזה ישן. זה בתקופה של יוטיוב של פעם, שהכל היה טוב, לא שהיום לא טוב, אבל פעם היה מדהים. והיום גם מדהים, אבל אני מתגעגעת לפעם. טוב, אני חופרת וכן. תראו מי הגיעו, וואו, שלום. מיכל מצוב. איזה יופי לך עם המשקפיים. אוקיי, תקשיבי, חשבתי. אנחנו תאומים. אוקיי, אני חייב לדבר איתך על זה, כי באמת אני חשבתי עלייך שבוע שעבר. אני זוכר שדיברתי טיפה מה לעשות בלייזר, ואמרת שאת לא רוצה לייזר. נכון. כי זה ממש את אוהבת את המשקפיים. רגע, זה עם ראייה? אמיתי, אני לא רואה. הייתי הולך לרחוב. וואו, תראו, זה בעולם שנראה ממש טוב. חברים, תקיעו אומרים לי, לא, זה לא נבוא. ואני כזה, זה כן. אבל זה מתקרב אלינו, וזה לא. הלך לעשות משקפיים. כי הייתי רואה אנשים והם היו נראים בעיניי טוב, אבל אז הם התקרבו ולא. אז הבנתי שיש בעיה בראייה. הבנת שאתה לא רואה טוב. מה, לייזר? באמת? היית עם משקפיים? ברור.
מה, בחיים לא מביא אתכם? רגע, זה סרטון אם אתם רוצים לראות את הסרטון של... נכון, היה לו משקפיים. מעולה, יופי. אנחנו מתחילים עכשיו. מי הולך לנצח תחרות בין כולם? היא מלא. אני פוגשת כאן מלא צופים, ויש כאן נסיכות. שלום. איך קוראים לכן? וצילמתי איתן עכשיו טיק טוק. אז תודה רבה, כי אתן עוזרות לנו לנצח בתחרות. סליחה, מצליחה. אין מקום לנגיף הקורונה באוטובוס זה. יפה. תגידו היי לבלוג, איזה נסיכות. בשעה טובה, אחרי כמה שעות טובות, סיימנו את הצילומים. אנחנו מקווים שננצח, וגם אם לא העיקר שנעלינו. הניצחון האמיתי זה החברות שנרקמה בינינו, והאוצר האמיתי היה טמון בנו תמיד. לגמרי. וגם זה שננצח יהיה נכון. לגמרי. וואו, פגשנו מלא מכם. זה היה ממש כיף לפגוש אתכם. אפילו מאחורייך, חושבים אחרייך כרגע, מיכל. היי, מה קורה? בבלוג? כן! הגעתי הביתה, תקשיבו, אני עייפה של החיים. באמת, אנחנו הקפנו את הקניון הגדול איזה 6 פעמים נראה לי, כדי לנצח בתחרות שאני לא חושבת שננצח. עשיתי ספורט של החיים היום, בקיצור. אבל איך אומרים, אני עייפה אך מרוצה. וכן, אני יודעת מה אתם חושבים עכשיו. מיכל, למה הפנים שלך כל כך אדומות? מה קורה כאן? אז פשוט המסכה ששמתי אותה כל היום, אז היא הורידה לי את האודם ממש כאילו למטה. אני מקווה שאנשים לא ראו את זה. למה שהם יראו את זה? שמתי מסכה. אז כן, מזל. תודה רבה שיש מסכות. עכשיו השעה 9:15. בוא נעשה כאן טרנזישן של פנים לקיות. אוקיי, סיימתי. אני חייבת לחפוף דחוף. אז אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו סבון פנים. אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!